יום רביעי 16 למרץ למניינם, ז' אדר ב' תשע"ו. בתאריך הזה, בשעה 9 בלילה, שעון ישראל, היהודים משנים את העולם ובגדול. שימו לב יהודים יקרים, ביום לידת ופטירת משה רבנו, ז' באדר ב', רבנו של כולנו היהודים, תארך הכנסת ספר תורה לקבר דוד המלך, ובשעה 9 בלילה בדיוק, ממקום קברו של דוד המלך, תצא הזעקה של כל היהודים בעולם, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. חילונים, חרדים, מסורתיים, כל היהודים מתחברים לרגע ההיסטורי הזה, וביחד שואגים את ההמנון. אנחנו היהודים סבלנו וסובלים מספיק. די לדם היהודי הנשפך כמים, די למחלות הנוראות, די לאסונות. נמאס מהפיגועים והרציחות, נמאס מהפוליטיקה והקומבינות, נמאס מהאנטישמיות והצביעות של העולם. כולנו ביחד מבקשים מלכות השם בעולם, נבקש מהלב וללא ספק נקבל. העם היהודי חוזר להמנון, ההמנון האותנטי שקיבלנו ממשה רבנו עליו השלום, מושיעם של ישראל. זה ההמנון. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ההמנון שמאחד את כל היהודים לאורך ההיסטוריה שלנו. השתתפו ושתפו את כל החברים להצלת והצלחת עם ישראל. זכרו, יום רביעי 16/3 בשעה 9 בלילה, בדיוק שעון ישראל, עוצרים לרגע ומתחברים באהבת חינם. עם ישראל חי וקיים, עם ישראל ישנה את העולם. המעמד יועבר בשידור חי בערוצי רדיו וטלוויזיה ואתרים יהודיים כפי שיפורסם בהמשך. שמע ישראל העולמי, כולנו מתחברים.